שלום, אני מזמינה אתכם לחוות את פרשת השבוע בזווית אישית, נשית ויהודית. סיימנו את ספר בראשית, בו למדנו על האבות ועל האימהות, ועכשיו הגענו לפרשה חדשה, לספר חדש, פרשת שמות. ומה יש בפרשת שמות? סיפור מדהים על נשים, על אימהות ועל כוחן. אז בתחילת הפרשה אנחנו מקשיבים לדיכוי ולעבדות הנוראה של בני ישראל במצרים. בני ישראל התחשלו בקור ההיתוך שם במצרים, והנשים שלהם, מה הם עשו באותו זמן? הנשים שלהם, עם כל העוצמה שלהם, עם כל הכוח שלהם, למרות שהם ידעו שיש גזרה, גזרה קשה מאוד, כל הבן הילוד היאור התשליחון, וגזרה אפילו לא פחות קשה על הבנות, כל הבת תחיון. מה זאת אומרת תחיון? יחיו אותם מתורת מצרים, מעבודה זרה. אז אישה שקמה בבוקר, שם במצרים, עם כל הדיכוי וכל העבדות וכל ההשפלה, ויודעת שיש כזאת סכנה לילדים שלה, לצאצאים שלה, ובכל אופן בוחרת. אותם נשים קמו, התקשטו ויצאו לבעליהן שעבדו בשדות, ובכל אופן כדי להביא עוד ועוד ילדים. הכוח הנשי הזה, המעשה שנוגד את כל חוקי ההיגיון והטבע, לא נשאר שם במצרים. הוא גם כאן היום. כשאנחנו מסתכלות סביב, אנחנו רואים את הקושי, את קשיי הפרנסה, את קשיי החיים, את היום-יום, גם קשיים בזוגיות, גם קשיים בחינוך ילדים. ולמרות הכל, בכל אופן, לרצות להביא עוד ילד לעולם שכזה. זה נראה בכלל לא הגיוני. ויותר מזה, אנחנו אנשים רוצות היום מימוש עצמי, קריירה, חסות על הגוף שלנו, על ההתפתחות שלנו. מה מניע אותנו אנשים? בכל אופן, ההבנה הזאת שבזכות נשים צדקניות נגלו עם ישראל, בזכות אותם נשים אז שנלחמו על העתיד של עם ישראל, בזכות הנשים היום שיודעות שהכוח הנשי והיכולת הזאת להמשיך הלאה, להוליד עוד ילד לעם ישראל ולהמשיך את השרשרת הזאת, שלא תיקווה, השרשרת הזאת שמוליכה לאורך כל הדורות. פעם אחת סיפר לי רב שהסתכלו עליו ושאלו, כל הילדים האלה הם שלך? אתם יודעים, משפחה מרובת ילדים קוראים לזה. אני מעדיפה את הכינוי ברוכת ילדים. והרב אמר, כן, גם שיהיה עוד ילד ועוד ילד, אני לא יודע מתי נצליח להשלים את אותם 6 מיליון שנספו. אז רק אנחנו יכולים באמת להמשיך הלאה, לקחת את הכוח הזה איתנו, את הכוח הנשי העוצמתי, משעה שאנחנו מבינים שזה הכוח של עם ישראל וזה הכוח שלנו, ולראות גם את ההנאה, את הנחת. ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה. בזכותנו זה גם אפשרי.